וואי, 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 טוב שפיתחנו את הרעב במהלך התוכנית, כי עכשיו אנחנו במטבח עם מנות שוות במיוחד של ניסן מוכתר, שף בוטיק, שמבשל אירועים פרטיים. שלום. עכשיו האירוע הפרטי הוא פותחים יום. אתה מבשל מהבית? אנחנו מבשלים בעצם ממטבח, ומגיעים לבית הלקוח, לעשות את כל השואו עם תפריט בהתאמה, מנות צמחוניות, טבעוניות, דגים, בשר. זאת אומרת שגם אין אצלו את הבלגן, אצל הלקוח. יש את הסרוויס, את ההצגה, את האש. זה טוב. למי זה מתאים, אתה חושב? נגיד יום הולדת 40 ומשהו ימי הולדת. לאלעד כזה בבית? בדיוק, ימי הולדת, בת מצווה, בר מצווה, אירועי חברות, מחלקות, אירועים פרטיים בעיקר. אנחנו מביאים בעצם את כל הריהוט, שולחנות, כיסאות, סכו"ם, שתייה, בר, כל מה שקשור לאירוע. אמרתי לך שחוסכים את הבלגן לאנשים. בדיוק. רק הלקוח צריך לדאוג למקום, יש מצבים שגם אנחנו דואגים למקום. אורייט. לכמה אנשים בערך משהו כזה מתאים? החל מארוחות שף קטנות, אינטימיות, ועד לאירועים של 100-120 איש, אנחנו נותנים את הרמה הזו, ויש לנו עוד סוגים כמובן של סגנונות של בופה, קוקטייל, מלצרים מסתובבים, אירועי ברביקיו. הכל נורא מושקע, באמת, השקעת פה ברמת איך שהרוטב מתפזר, והטיפות האלה, והכל מאוד מאוד יפה. אז זה בא ככה גם בהגשה שלך? זאת אומרת, זה לא פותח שולחן שוק, זה מנות. זה מנות, בדיוק ככה. או מנות למרכז שולחן, שיירינג, מנות אישיות, תפריט בהתאמה, כמו שאמרתי. זהו, אבל כן, אז מבחינת סגנונות, יש כל מיני. נכון, יש לנו סוגי תפריטים, ואז אנחנו מתאימים ככה את הטעמים ללקוח. אני לוקחת מזלג ברשותך. קרש, חיתוך וסכין, זה לא סכין במערכה הראשונה, רוצים... מה זה ה... אז בעצם יש לנו פה סיגר דגים, עבודת יד שלנו, הדג בפנים מול אברק, טרד, פה זה קרם צ'רשי מהמטבח הטריפולטאי, שזה קרם דלת, שמן אדום, סלט עשבים. וואו. הוא מכין את המנה עליי ובשבילנו. אז ככה זה גם קורה ככה זה קורה בדיוק בבית הלקוח. נייס. נייס ביותר. מה אתה מציע ללא גלוטן למי שצריך ומחכה לי שאני אשאל? ככה, מנות ללא גלוטן, יש לנו קודם כל סלטים שהם מושקעים עם חומר גלם. זה שכבר תקעתי בו את המזלג? איזה סלט? בדיוק. ארטישוק? זה סלט ארטישוקים, סגנון איטלקי, עגבניות צרופות צבעוניות, עליה רוגולה, מיני מלפפונים, בלסמי, שמן ירוק. אם אני מתקדמת למנה הזאת, מה קרקע? יש לך מזלג. יש לי. אנחנו אומנם קרובים, אבל לא חולקים מזלג. עוד לא, אנחנו לא ברמת המזלג? לא. אני חשבתי. אני אקח מהסלקים. בתיאבון. פה יש לנו קרם מקלחי תירס, טריים, עגבניות מלך היער, זוקיני, טרד, שמן עירית. יפה, יפה. כן, זה מצטער כמו ביער. והמנות פה? טטקי פילה בקר, על שמן ירוקים ארומטיים. איזה מנה יפה, גם זאתי. כן, צבעונית. כאילו, זה נראה מנות שלוקח הרבה זמן להכין. לוקח הרבה זמן להכין. המטבח ההכנות, כמו שאמרתי, זה כל הדברים המורכבים. לא, זה לא טונה, זה בשר. זה סינטה. סטייק סינטה, קרם ארטישוקים. אז אפשר שזה יהיה נגיד פרווה, חלבי ושרי. נכון. אנחנו כשרים, אז ככה ש... צריך לבחור. בדיוק, תפריט או חלבי או תפריט ארוחת זה ארנצ'יני? זה ארנצ'יני. אני אפתח אותו. הוא כשר, כמו שאמרתי, אבל... שירו אותו בפנים. בדיוק. איך יוצרים איתך קשר? לסחוב טיפה מהקרמל סויה. הנה, אני מקשיבה להוראות, אתם רואים? הופה, ועכשיו לפה שלי, תודה. בתיאבון. איך משיגים אותך? כל הפלטפורמות, רשתות חברתיות, שף בוטיק, שף פרטי לאירועים. שף בוטיק. יפה. איך שרואים את התמונה הזאת, ככה זה מופיע אצלי בכל האתר, רשתות חברתיות. מעניין אם שומעים אתכם בזמן שגם עליי יש מיקרופון, יש את הקראנץ' בפה שלי. תודה רבה שהגעת אלינו, יקירנו. אנחנו עדיין בענייני האוכל, כי רותם שר עולה מולנו בזום. זה נכון. איש הנבחרת של יוסי שטרית. כן, והוא גם עבר.